אני שרק גיטובסקי ואני עשיתי את העיבוד לספר הרפתקאות חמור שכולו תכלת. וזהו, ועכשיו הייתה לנו הצגה והיה מאוד כיף לראות את התגובה של הילדים, לראות אותם שהם מחוברים לסיפור ומאוד אוהבים את החמור האפור והפשוט שהופך להיות חמור פלאים. אני חושב שגוטמן הוא כותב נפלא וכדאי להכיר אותו ולקרוא את הסיפורים שלו. הוא כותב לילדים כמו למבוגרים בגובה העיניים. זהו, אני חושב שזה משל יפהפה על החיים. ברגע, אתה חשבת על כל פרט ופרט שזה יהיה מצחיק, שזה יהיה כאילו משה, הקהל, גם ילדים וגם... זה תהליך ארוך של 3 חודשים, ביחד משחקנים ומנהל אומנותי, כמו שנור ודרמטור, וביחד משכתבים, עושים חזרות, ועד שמרכיבים את התמונה השלמה, ומה שמיותר מעיפים, ומה שנחוץ משאירים. תהליך ארוך של בישול. כמה מילים עליך? אני אבא ל3 ילדים ואני בן 38, למדתי בסמינר הקיבוצים בימוי, בכתיבה, ועד עכשיו אני הייתי מנהל קבוצת הצעירים בהבימה, ועכשיו זו הפקה שנייה, הפקת ילדים שנייה שלי. תודה.